בעזרת השם נעשה ונצליח. היום יום ההילולה של בבא סאלי, רבי ישראל אבו חצירה. רבי ישראל אבו חצירה, הוא נולד באלף בתשרי ה' אלפים תפרש נון, 26 בספטמבר 1889, ונפטר בשנת בדלת בשבט ה' אלפים תפשין ממדלת, בשמונה בינואר 1984. הבבא סאלי זה פירוש של המילים בערבית, בבא זה אבא, סאלי יש לזה שתי משמעות, או כינוי לישראל, שזה היה השם שלו, רבי ישראל אבוחצירא, וסאלי גם זה מתפלל, אז או אבא ישראל או אבא המתפלל. מה היה המיוחד כל כך שהכתירו אותו? קודם כל, כל משפחת אבוחצירא, כולם היו קדושים וטהורים. והוא היה אחד מהבנים של האבא שלהם. האבא שלהם רבי מסעוד אבו חצירה, שהוא היה במרוקו. הבבא סאלי עצמו נולד בעיר איסני שבמחוז תפלילת במרוקו. שמה היהודים היו נמצאים תחת שלטון של הערבים. אחד הפעמים, כולם נמצאים בבית כנסת, והיה גוי אחד, רשע, שפעם בכמה זמן היה מגיע ומשתולל, איפה ברחוב של היהודים, מוציא את העצבים שלו, מרביץ לאנשים, מרביץ לנשים, מכה. עכשיו, פחדו כולם לבוא לספר לשוטרים, למלוכה, אמרו יאללה, יירגע, כל אחד מתחבא בבית שלו, עד שהוא נרגע, שלום הולך. בערב שבת, כולם הולכים לבית הכנסת, והגוי הזה, ששמו היה אחמד, התחיל להשתולל, הוא היה גבוה, היה חזק מאוד, והתחיל להשתולל ברחוב של היהודים, תפס יהודי נכה, שהיה בדרך לבית כנסת, הפיל אותו לרצפה והתחיל להתעלל בו. היה שם הקבוצה של ילדים שבאו לבית כנסת ושיחקו בחוץ, נכנסו באמצע תפילת ערבית, באמצע התפילה, והתחילו לצעוק על כל אחד לאבא שלו, אבא אחמד משתולל, מיד סגרו את הבית כנסת, אבל המי היה בבית כנסת, אבא של בבא סאלי, רבי מסעוד אבו חצירה, יהודי קדוש, שלא פחד מאף אדם בעולם, לא תגורו מפני איש, אין לו פחד מאף אדם, והוא ראה את כולם מבועלים, אמר להם מה קרה? אמרו לו, אחמד, משתולל. מי זה אחמד? פעם ראשונה שאני שומע עליו. מי זה אחמד? אמרו לו, טוב, הרב כל היום שקוע, בתענית דיבור, לא סיפרנו לרב, אבל יש ערבי. פעם בכמה זמן, יש לו שיגעון בראש, נכנס, מכה את היהודים, עכשיו הוא מכה את שלמה הנכה, מסכן, מהקהילה של הרב פה, מהבית כנסת. הוא בא לבוא לבית כנסת, והוא מרביץ לו. אמר, מה? כזה דבר יש פה בעיר שלנו, ואני לא ידעתי? הרב קם מלוא קומתו, אמר, אני יוצא אל הגוי. אמרו לו, הרב, הוא יזיק לך. הרב לא ילך, לא נתנו לו. אמר להם, אני גוזר עליכם שתזוזו מפה. אני יוצא. הוא יצא וכל הקהילה אחריו רועדת מפחד. מה הוא יעשה אחמד הזה לרב, רבי מסעוד? והוא מגיע אליו, הוא רואה אותו מרחוק איך הוא מתעלל ביהודי. הוא מגיע אליו, מאחוריו, נוגע לו בגב, אחמד מסתובב מי זה? ואז הרב נותן לו שתי סטירות לחי ואגרוף לראש. כולם פחדו, אמרו זהו, הרב היום מת. נהיה שקט, דממה, כל הקהילה בפחד. מה יקרה לרב? ופתאום רואים את אחמד, היום והנורא, מתכופף על ארבע, מתחיל לבכות, מנשק את הרגליים של הרב. אומר לו, סליחה, יותר אני לא אעשה את זה. טיפול עליהם עם אתה ופחד. נפלה עליו עם אבא פחד כזאתי, לא מתעסק. לאבא הזה נולד בבא סאלי. היה אח לבבא סאלי. רבי דוד אבו חצירה. הוא היה גדול ממנו ב-24 שנים. הוא מת על קידוש השם. המושל של המלך שם, הסולטן שם של מרוקו, ירה עליו עם תותח. בבא סאלי מיין להתנחם עד שהוא בא אליו בחלום והראה לו שהוא נמצא עם השבטים, עם השבעה רועים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד, ואז הוא התנחם.
והדבר הזה, שבבא סאלי היה לו כוח של ניסים ונפלאות, כולם האמינו בו. למה? כי הוא הוכיח. כמה סיפורים שאני שמעתי ממקום ראשון, מקור ראשון, לא ממישהו ששמע ממישהו. שמעתי מהעוזר שלו, היה בחור בישיבה, שם ישיבת הנגב, שליד הבבא סאלי, והבבא סאלי בקדושתו חיפש מקום שהוא יוכל לשקוע שם בתורה בלי הפרעות. אז בהתחלה הוא הגיע לאשקלון, ופעם אחת הוא שמע שמישהו באשקלון דיבר נגד הבעל שם טוב. הוא הזדעזע, אמר, אני לא רוצה לבוא לגור בעיר שמדברים נגד הבעל שם טוב. עזב את העיר בגלל זה. הלך לאן? לנתיבות. סוף העולם, בדרום, מצא לו שם מקום שקט, הביאו לו בית, והוא אמר, סמוך לישיבה, ישיבת הנגב, היה שם רבי שחר מאיר, פתח שם ישיבה. אחד מהבחורים בישיבה, ביקשו שהוא יבוא ויעזור לבבא סאלי קצת, בבוקר. אז הוא סיפר לי סיפורים על בבא סאלי, העוזר שלו. אומר הבבא סאלי, מרוב שהיה רזה לפעמים, כל הגוף שלו היה כאבים. כולו עור ועצמות. אז הוא אומר, לפעמים היה עושה לו מסאז' ככה בעצמות, שאדם יזרום מרוב עצומות, מרוב הסיגופים, מרוב ה... אומר, אני הייתי עושה לבבא סאלי מסאז' ממריץ את הדם ברגליים, בגב. אומר לי, אני אספר לך סיפורים שאני ראיתי. לא, הוא סיפר. איזה סיפורים, איזה קדושה, איזה דרגות עליונות. זה היה אחרי שבבא סאלי התפרסם כבר. ושמעתי עוד סיפור גם, מאחד גם שלמד שם בישיבת הנגב, מה שהוא ראה, הוא היה שם בין הבחורים. הגיע לבבא סאלי יהודי נכה. נכה מלידה. לא קרה לו משהו, נכה מלידה. כל הרופאים אומרים, הוא נולד נכה, הוא ימות נכה. והוא בא ומבקש מהבבא סאלי ברכה. שאל אותו בבא סאלי, אתה היום שומר משהו, תורה ומצוות? לא. שומר שבת? לא. כשרות? לא. טהרה? לא. כלום לא שומר. אומר, אז למה אתה צריך חיים? למה אתה צריך רגליים שתעשה בהם עבירות? אני חושב שיהיה הרבה כיסא שלך, לא? אמר לו הרב, מה שתגיד אני מוכן לקבל. אמר לו, תבטיח לי שאתה לומד תורה, כשרות, שבת, חוזר בתשובה, אתה מוכן? אמר לו הרב, מוכן, אני נשבע לך, אני עושה הכל. אמר לו, אם ככה קום אליי, בוא אליי. אמר לו הרב, איך בוא אליי? לא יכול. אמר לו, אני אמרתי לך, תקום, תבוא אליי. הוא נבהל, מסכן, מרוב בעלה, קם. התחיל ללכת. עוד פסיעה, הולך. אמר לו, בבא סאלי, עכשיו תחזור. עד הכיסא שלך, חזר. בוא אליי. 3 פעמים. אמר לו, מעכשיו אתה יכול ללכת. הוא התחיל לרוץ. לאן רץ? לישיבה הסמוכה שם, הנגב, ישיבת הנגב, של רבי שחר מאיר, שהייתה סמוכה, כי שם היה טלפון ציבורי, להתקשר לבית שלו, להודיע למשפחה. הבחורים באמצע ארוחת ערב, רואים בן אדם נכנס, כולו רוקד, כולו מדלג, כולו, מה קרה לך? השתגעת? מה שלך? אמר, אני חייב טלפון, מה? אמר להם, אני עכשיו מבבא סאלי מגיע, אתם לא מאמינים מה קרה. הוא מספר להם שהוא נכה מלידה, ואיך בבא סאלי אמר לו, קום, קם, הם לא האמינו. רצו מהר לבבא סאלי, נכון. פחד אלוקים. זה אנשים שראו את זה. והוא סיפר, העוזר הזה של בבא סאלי, מה בבא סאלי, כמה בבא סאלי היה אוכל, כל אחד היה מסתפק במועט, אפילו כבר שהוא היה בזקנותו. איזה צניעות. והבן שלו, בבא ברוך, כתב 2 ספרים עליו. שהוא מה שהוא ראה שם, ממנו, לא שמועות, סיפורים. שם גם הוא מספר כמה בבא סאלי התנגד לפאה. התנגד לפאה. אמר, כל אחד מהצאצאים שלי, מהמשפחה שלי, לא ילכו עם פאה. לא ילכו עם פאה. ופעם אחת, אחת מהנשים, מהמשפחה הרחוקה קצת, שקשורה גם לבבא סאלי, שהייתה הולכת עם פאה, שמע שהבבא סאלי מתנגד לפאה. אז לא היה לה כזה נעים, אז היא הייתה מסתירה את זה. ואז הבבא סאלי אמר, כל אישה שהולכת עם פאה היא מכינה לעצמה חומר הסקה בגיהנום. קחו את הפאה הזאת, יחממו שם תחת התנור כדי לזרוף אותה יותר. היא שמעה את זה, התחילה לצחוק אותה אישה. איזה מצחיק. אני אין לי פאה ארוכה, אז היא שרף מהר, זה בסדר, אני אסתדר כבר עם הגיהנום.
מאותו רגע שהיא אמרה את זה, התחילה לקבל כאבים נוראים בראש. לא יכלה לתפקד. הביאו אותה לבבא סאלי. בבא סאלי אמר, בתנאי אחד, תורידי את הפאה, תהי בריאה. זה סיפורים שהבן שלו מספר. רבי ברוך אבוחצירא, בספרים, סידנא בבא סאלי, שתי חלקים, סיפורים. וגם בבא סאלי היה מקפיד על זקן. אומר על צורת אדם, שיהיה לך קדושה. לא לראות כמו אישה, להתגלח. הוא היה אומר, כל גבר שיקבל על עצמו לא לגעת יותר בזקן, חצי מאבונותיו ימחלו לו בשמיים. יום אחד, איזה אחד הגיע אליו, ובבא סאלי ראה אותו מגולח, אמר לו, למה אין לך זקן? למה אין לך זקן? למה אתה כמו אישה? אמר לו, טוב, תקבל על עצמך זקן. אמר לו, כן, הרב, אבל אשתי וזה. אמר לו, תקבל זקן. טוב, מישהו יכול לשבור את המילה של בבא סאלי? בדיוק זה היה ימי העומר, ספירת העומר. אז אשתו לא מפריע לו. הגיע למד דלת בעומר, אשתו אומרת לו, יאללה, תוריד. אומר לו, החלטתי להחמיר השנה. עד שבועות אני אעשה. טוב. יום אחרי שבועות היא מביאה לו את המכונה קדימה עכשיו. לא יכולה לראות אותך ככה עם הזקן הזה. אין, לא יכולה. אתה נראה כמו האדם הקדמון, לא יכולה. יש כאלה אנשים, הזקן גודל להם גם בעיניים. כולו ככה, אתה רואה רק איזה זוג עיניים, כולו שערות. מפחידים. תוריד עכשיו את הזקן. בסוף הוא אמר לה, אני אגלה לך בבא סאלי אמר, שאם אני אקבל על עצמי, חצי מהאבונות שלי מחלו. מה? אומר לך, תגיד לרב שלך בבא סאלי, שאני סובלת אותך ככה עם זקן. לא יכולה. אם הוא יסכים שגם חצי מהאבונות שלי מחלו, אני מוכנה. נסע לבבא סאלי, אומר לו, אשתי עושה לי בעיות. היא אומרת, מה, אני אגדל זקן והיא תסבול אותי, היא רוצה גם, אמר הבבא סאלי, כל אישה שלא תפריע לבעלה לגדל זקן, גם לה הם אכלו חצי מהאבונות. זה מהדברים שהבן שלו מספר בספר. וכל הדברים הללו, זה מה שהבבא סאלי הרבה ענייני קדושה. הרבה ענייני קדושה, הרבה ענייני טהרה. פעם אחת חפרו, מקווה. וגמרו לחפור. זה היה בתמוז. חום אימים, לא יורד טיפת גשם. חפרו, מקווה. חפרו מקווה. היה חום אימים, לא יורד טיפת גשם. אמר להם הבבא סאלי, תגמרו לחפור, הגשם זה משמיים. גמרא אומרת בתענית דף ג', מפתח גשמים בידיו של הקדוש ברוך הוא, אין לנו מה לפחד. גמרו לחפור, אומר ריבונו של עולם, אנחנו עשינו את שלנו, עכשיו אתה תעשה את שלך. נפתחו ארובות השמיים עד שיתמלא כל המקווה. ברוך השם, פתאום אחד הרבנים שם, אומר, וואי, יש איזה בעיה, מה קרה? אומר, יש איזה חומרה של הנודע ביהודה, פסק קדום, לפני כמה מאות שנים, שלא עשינו את החומרה הזאת. אמר בבא סאלי, לפנות המקווה. לכו תתקנו את החומרה הזאת. אמרו לו הרב, אבל לא סומכים על מעשה ניסים. אמר להם, בטהרה מחמירים עד הסוף. לא עושים פשרות. טוב, ריקנו את כל המקווה. אמר בבא סאלי, ריבונו של עולם, אתה עשית למען טהרת עם ישראל. אבל בגלל חומרת הנודע ביהודה, ריקנו את כל המקווה. עכשיו נודע ביהודה, אתה צריך לדאוג לנו שהמקווה הזה יהיה. עשינו את החומרה שלך, עליך אתה תתחנן לקדוש ברוך הוא שיתמלא המקווה. לא הספיק לדבר, ארובות השמיים נפתחו. אין. ותגזור עומר והיה קומלך, ועל דרכיך נוגע אור. הוא היה עושה הרבה הרבה עניינים של שתייה, של ערק. שתייה. אני שמעתי גם מיהודי אחר, שהיה בבא סאלי היה אוהב אותו. הוא אמר לי, כמה פעמים זכיתי לשתות עם בבא סאלי? ערק, שלוף זרוע. בבא סאלי היה אומר, תביא את היד שלך, יד ימין, מחברים ככה את היד זה, וככה שותים. שלוף זרוע. זה סימן אהבה וידידות. והבבא סאלי היה מכוון כוונות נוראות, נוראות, נוראות בזה. שאי אפשר לדעת מה הצדיקים. הצדיקים חושבים שהם אוכלים כמו שאנחנו אוכלים, שהם שותים כמו שאנחנו שותים. כל דבר בשבילהם, כוונות עליונות. פעם אחת, הוא הלך והזמין עוד כמה מהתלמידים שלו. אחד השם שלו היה רבי דוד, אחד השם שלו רבי שלמה, והוא רבי ישראל אבוחצירא.
ואמר להם, אני ממלא לכם עכשיו שלושה כוסות ערה, כל אחד אוכל, כל אחד שותה את זה עד הסוף, עד הטיפה האחרונה. אחד מהתלמידים שלו לא יכל לשתות כוס שלמה, אז הוא לקח את הכוס, שם קצת בכוס אחרת ושתה ממנה. והבבא סאלי כולו בעולמות עליונים מוצא מעיניים ואמר, וואי וואי וואי, מישהו פה לא שתה את הכוס. אמר אחד, נכון נכון, אני לא שתיתי. אמר לו, מה עשית? חבל. אומר, אני כיוונתי ראשי תיבות של שלושתנו, זה שין דלת יוד, שלמה, דוד ואני, ישראל. כיוונתי שם שין דלת יוד שיומר לצרותינו די, מי שאמר לעולמו די, יומר לצרותינו די, ועשיתי ייחודים נוראים, שאם הייתם עושים את זה, היינו עוצרים את הצרות של עם ישראל ומקרבים את הגאולה. לא עשיתם? אמר לו, הרב, אין בעיה, עכשיו אני אשתה את כל הבקבוק. אמר לו, כבר עברה השעה... אי אפשר לדעת מה זה המעשים של הצדיקים. מרן הרב עובדיה היה פעם אצל הבבא סאלי, לא היה הרבה פעמים, בבבא סאלי איך שראה אותו שמח, קם לכבודו, רצה ברכה וכיבד אותו, אמר לו, תישאר בבקשה, נעשה סעודה לכבודך, לא מספיק המזונות והאלה, נביא לך כבש ובשר אמר לו הרב עובדיה, מכילה, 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 יש לי שיעור, אני צריך לחזור לירושלים. אמר לו, אבל אם אתה תישאר לסעודה, אנחנו נפעל ביחד לקירוב הגאולה. אמר לו הרב עובדיה, מכילה מכבוד הרב, אבל אפילו בשביל בניין בית המקדש לא מבטלים תינוקות של בית רבן, לא מבטלים שיעור, אפילו לבנות, אני הולך לשיעור. היו הרבה אנשים שמגיעים אליו בבא סאלי עם אולקוס, פצע חריף, פצע במעיים, שהדבר הכי נורא זה, הדבר הכי נורא זה, זה חריף. ואלכוהול זה הדבר הכי נורא. זה שורף, זה קורע את כל העניינים. זה ממש. כל פעם שהבבא סאלי היה שומע מישהו מגיע אליו עם כזה דבר, היה אומר לו, תשתה כוס שלמה של ערק. אומר לו, לא כוס קטנה, כוסית, כוס! יש שם כמה רביעיות, כן, שיש לו פצע במעיים, שזה אסור לו, זה סכנה בשבילו. תשתה. אמר לו, הרב, זה מסוכן. תשתה, אמרתי. היה שותה, היה נעלם, נעלם כל הפצע. הוא היה מרפא במה שאסור לרפות. בכוח האמונה, הגיע אליו פעם חכם יהודה צדקה, ראש ישיבת פורת יוסף. רבי יהודה צדקה היה רגיש מאוד, לא היה שותה חריף. לא היה שותה חריף. והוא הגיע לבבא סאלי, בבא סאלי אמר לו, חכם יהודה, תשתה. אז הרב צדקה לכבוד, בבא סאלי שתה קצת, אמר לו, תשתה את כל הכוס. אמר לו הרב, כן, אני לא רגיל. הערק ישפיע עליי, לא, אני לא אוכל לחזור לירושלים. אמר לו, אני מבטיח לך שעד דלת ביתך לא תרגיש מהשתייה הזאת. הרב צדקה שתה הכל, יצא, הגיע לירושלים, ירד באוטובוס, הגיע לבית שלו, רק ראה את הדלת, פתאום התחיל להרגיש מסטול. ערק. ההבטחה של בבא סאלי שמרה עליו עד... ויש סיפור מופלא, מופלא. במרוקו, הבבא סאלי התפרסם בקדושתו, במופתיו, אבל שם הרבה פעמים הוא היה נעלם. הוא היה מפרסם שהוא היה הולך לשלושה חודשים מחוץ לעיר, לחזק את הקהילות, ככה היה יוצא קול, ובפועל הוא היה נכנס לעליית גג, מתחבא שם, ולומד שלושה חודשים רצוף. לא לומד שעה, שעתיים רצוף, עשר שעות רצוף, לא. שלושה חודשים רצוף. הפתח של החלון היה סמוך לבית כנסת, ככה היה שם שומע, מתפלל איתם במניין, ורק הרבנית הייתה יודעת על זה. ככה היה עושה שלושה חודשים רצוף תורה. והבבא סאלי בקדושתו הגיע לדרגות גבוהות, גבוהות, גבוהות. פעם אחת, הבבא סאלי הוזמן לסעודה. עשו שם סעודת מצווה, הזמינו את בבא סאלי. בבא סאלי הגיע, מאות אנשים, מאות אנשים. כולם מחכים. למי אתם מחכים? שואל אותם בבא סאלי. אומר, ראש הקהל. ראש הקהל, זה בעצם שהוא קשור לממשלה, זה שהוא מיליונר, זה שכל הכסף אצלו, זה שמממן את הכל.
אדם לא הכי ירא שמיים, אבל מה לעשות? בעל המאה הוא בעל הדעה. הוא גם איש גיבור, אלים, חזק, אף אחד לא רוצה להתעסק איתו, מחכים לו. אומר להם בבא סאלי, אל תחכו לו, כולם ליטול ידיים, לאכול עכשיו מיד. הרב אומר, פחדו מבבא סאלי מאוד. אין בעיה. נטלים ידיים, אוכלים, לקראת סוף הסעודה, מגישים את הכינוכים, מגיע הפרינצס הזה. מה זה? לא חיכיתם לי? חוצפני. אמרו לו, לא. זה בבא סאלי. מי זה בבא סאלי? הוא אמר. פתאום הוא רואה את בבא סאלי, איך שהוא ראה, בבא סאלי היה פנים מפחידות. איך שהוא ראה אותו, בבא סאלי לוקח את המקל שלו, ומתחיל לצעוק עליו, תלך מפה, תסתלה. מה זה צעקות? לא רק לא חיכו לו, מבזה אותו לפני כולם, ביזיונות כאלה, שהבן אדם הזה בחיים שלו לא קיבל כאלה ביזיונות. ועם המקל, בא להרביץ לו. אנשים ידעו, הבן אדם הזה נגמר, זהו. הוא הולך לשלטון, יכולים להכניס בבא סאלי לעשות, לא יודעים מה יעשו. בבא סאלי היה מקורב גם לממשל. אבל לא ידעו מה הוא יעשה, ועם מי הוא יתנקם, ופחדו. אחר כך עשו ברכת המזון, שאלו את בבא סאלי, למה הרב עשה ככה? אמר להם, בוא אני אספר לכם. פעם אחת, מורזה קני, עטר את ראשנו, ככה קוראים לו, עטר את ראשנו, רבי דוד אבו חצירה, הוא היה קודש קודשים. עשו סעודה, הזמינו את רבי דוד, הוא הגיע לסעודה, ועוד פעם, כולם מחכים לראש הקהל, אז היה בזמנו מישהו אחר. רבי דוד אבו חצירה היה גדול מבבא סאלי ב-24 שנה. ביניהם לא היה עוד ילד. 24 שנה עד שבבא סאלי נולד. ורבי דוד אמר, לא לחכות לה. אומר, אני הייתי ילד קטן. שמעתי מה שהאחי הגדול אומר. נתן לו ידיים, הכנו לקראת סוף הסעודה. מגיע השיר, ראש הקהל. ואיך שהאחי רבי דוד ראה אותו, התחיל לצעוק, תסתלק מפה, תלך, יא רשע, מסכן העשיר הזה ברח כל הדרוכו בו. נרגעתי אליו, שאלתי אותו, מור אחי הקדוש, תגיד לי למה צעקת עליו? אמר לי, לא צעקתי עליו. אמר לו, כן, אבל מחילה, מה ראינו פה? אמר לו, לא צעקתי עליו, צעקתי על המלאך המזיק שהתלווה איתו, המשחית הזה. למה? בזמן הזה שאנחנו מחכים לו פה, הוא עשה עבירה. ואני ראיתי את המלאך המזיק, המשחית, שנברא מהעבירה שלו, שבא איתו. לכן צעקתי עליו. אמר להם בבא סאלי, מה אני אעשה? רבי דוד ראה רק מזיק אחד. אני עם העשיר שלנו פה, ראש הקהל, ראיתי 500. יכולתי לא לגרש אותו, מה אני אעשה? בזמן הזה שעשינו פה סעודה, הוא נעף. מה אני יכול לתת לו? במרוקו הקימו את קיח. קיח, כל ישראל חברים. האליאנס הגיעו מצרפת. אנשים מודרניים, השכלה, אמרו, עזבו אתכם רבנים, עזבו אתכם תורה, עזבו אתכם מצוות, בואו נלמד אתכם, תהיו רופאים, בגמינסיה, באוניברסיטה, תהיו חכמים. הם ניסו, עשו רישום, לימודים בחינם, מה שאתם רוצים, ועוד מקבלים כסף, ומתנות, והטבות. רק לא תלמודי תורה. אבל פחדו, למה? יש בבא סאלי. יש גיבורים לעמוד בפרץ. יש מי ש... אין, אז אף אחד לא רשם, נשארו, היה להם בניינים מפוארים, אוכל, שתייה, בניינים, כספים ריקים. המורים, המנהלים, אמרו, אנחנו עוזבים את המאזור, אין לנו מה לעשות פה. באותו זמן הבבא סאלי הלך למסע, הוא היה הולך מקהילה לקהילה, עזב את הקהילה שלו לבד, כשהוא חזר, אחרי שבועיים ראה בית ספר של האליאנס הזה, של הרשעים האלה, מלא. למה הם עברו באותו הזמן שהבבא סאלי לא נמצא בית בית, נתנו להם כספים, שכנעו אותם, הבן ילמד מקצוע, יהיה דוקטור. הרב עובדיה אומר, דוקטור זה קוץ ודרדר, תצמיח לך, דרדר, שתי דוקטור, דוקטור. במקום שעוזב את התורה, הולך ללמוד חוכמות חיצוניות. בבא סאלי ראה ככה, כינס את כולם, את כל העיר, ואמר ככה, מי שלא יוציא את הבן שלו מהבית ספר, השנה הוא קובר את הבן שלו. והלך. היה שם ריצות, מה שלא ראתה מרוקו מעולם. רצו, הוציאו את הילדים, והתחילו לקלל, מה אתם התעסקתם עם הצדיק? אוי ואבוי, אוי ואבוי. כולם ידעו שאם בבא סאלי אומר זה מה שיהיה.
אחד הפעמים, הנהג של בבא סאלי, היה לו נהג שם במרוקו, בטעות, דרס נער ערבי. דרס נער ערבי, נער ערבי. הקיפו את הרכב כל מיני ערבים, נקמה ביהוד, נקמה. מיד הגיעה המשטרה, פינו את המשטרה, עצרו את הנהג. עצרו את הנהג. בבא סאלי אמר לנהג, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. הלך, שלח שליח. לאחד השרים, שהשר הזה נולד לאבא שלו בזכות ברכה של בבא סאלי. והוא נהיה שר בממשלה, הוא היה שר הפנים של הממשלה. וכל מה שבבא סאלי היה רוצה, הוא היה הכרת הטוב, מכבד אותו. טוב, באותו זמן ישבו כל הממשלה, כל השרים, עם שר הפנים, שזה היה תפקיד חשוב, והיו באמצע ישיבה. ופתאום נכנס המשרת, אומר בבא סאלי בחוץ, רוצה לראות אותך. איכשהו שמע את זה, קם, עזב את כולם, רץ! יסידי, יא אדוני! מה? למה באת? למה טרחת? הייתי בא אליך. אמר לו, תקשיב, יש איזה עניין אחד. הנהג שלי, בטעות, דרס איזה ערבי. רוצים להכניס אותו לכלא, רוצים להתנקם בו, רוצים זה, רוצים זה. אמר לו, מה זה, אדוני? כל הערבים ילכו כפרה על הרגליים של הרב. מה אני צריך לעשות? אמר לו, כן, אתה, מכוח תפקידך, תבטל את הגזרה. אמר לו, כן, הרב, יש בעיה. אני שר הפנים, לא שר המשטרה. שר המשטרה יש לו כוח. אמר לו, מעכשיו אתה שר המשטרה. אמר לו, אבל אני שר הפנים, כבודו ידע, אני לא... אמר לו, אני אמרתי לך, מעכשיו אתה שר המשטרה. טוב, אם אני שר המשטרה, אני מבטל את זה. חוזר לחדר, איך שרואים אותו, החברים שלו אומרים לו, ברגע זה החלטנו למנות אותך לשר המשטרה. כמובן, ביטל את זה. זה הכוח של צדיקים. ותגזור עומר ויקום לך, ועל דרכיך נוגע אור. וזכות הצדיק וזכות מעשיו של קדושה, של טהרה, של תורה, של אהבת ישראל, של אהבת הקדוש ברוך הוא, תעמוד לנו ולזרענו עד עולם. אמן, כן יהי רצון.